היום הזה חזרנו, טוב, עוד מעט נדבר על מסע 70 שכבר יצא לדרך, לקראת יום העצמאות ה-70, אבל אנחנו לא יכולים שלא לחזור אל הכותרות המרגשות מאוד הערב הזה, בחירתם של דוד לוי ומרים פרץ כחתן וכחלת פרס ישראל. דוד לוי הוכרז מוקדם יותר הערב הזה, צריך לומר, סגן ראש הממשלה לשעבר, כחתן פרס ישראל. בישר לו על כך השר נפתלי בנט, שכתב, הנער שעלה מרבת שבמרוקו אל המעברה ועיירת הפיתוח ופרץ את הדרך לליבת החברה הישראלית, הוא זכה בפרס ישראל על מפעל חיים בתחום החברה. זמן קצר אחר כך התבשרנו על זכייתה של מרים פרץ ככלת פרס ישראל לחיזוק הרוח היהודית והישראלית. מרים פרץ, אשת חינוך, אמם של אוריאל ואלירז, שנפלו בעת מילוי תפקידם, ובמהלך התוכנית יכולנו לשמוע כאן קודם לכן שיחת טלפון מרגשת מאוד בין דוד לוי למרים פרץ כאן בשידור שלנו ביום הזה. והנה הרגע שבו שר החינוך נפתלי בנט הערב מבשר למרים פרץ על זכייתה. את מסמלת את הגבורה של האמא היהודיה לנוער הישראלי. אני חושב על ערת אלירז ואוריאל. מרגש מאוד. נתנאל אליסון, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב, לילה טוב. אתה ראש מכינת ערבה חצבה, וזה מאוד מתחבר לסיפור של מרים פרץ, שיחד עם בנה אליסף, הם בעצם חלק מהיוזמים של מסע 70 שאנחנו מדברים עליו. נכון, מסע 70 זה באמת רעיון של אליסף, הבן של מרים, יחד עם עמיחי שיקלי ועוד אנשים טובים נוספים, שבאמת החליטו שלקראת שנת ה-70 חייבים לעשות פה משהו גדול, אי אפשר לתת לזה לעבור לידינו, זה לא עוד שנה, 70 זה מספר מיוחד, מספר של חילופי דורות, ובאמת יזמנו את המסע הזה שהולך לצאת משתי קצוות, מהארי השואג בתל חי, מאילת בדרום, כבר יצא למעשה, ואנחנו ממשיכים, אחרי שבועיים של מסע, כבר עברנו עשרות קילומטרים, ממשיכים כל הדרך לירושלים. וספר לנו מה החלק שלכם, של המכינה בחצבה שם, בלב הערבה. אז באמת מכינת חצבה נמצאת בלב הערבה, הובילה את היומיים הראשונים, ובכלל גם מובילים את כל המסע הדרומי. בכלל, אחד הדברים היפים במסע הזה, המסע הזה הוא מסע של הרבה מאוד מתנדבים מהחברה הישראלית, גם היוזמים של המסע, גם מי שמוביל את היום, אין פה איזה גוף מקצועי שמוביל את זה, כמובן עושים את זה הכי מקצועי שיש, אבל כל יום בעצם מוביל אותו גוף אחר, גוף התנדבותי אחר, מכינה קדם צבאית, שנות שירות, בתי ספר שדה, לוקחים יום, עושים אותו הכי טוב שיש, ומחברים אליו את כל עם ישראל. עכשיו, זה פרויקט ענק ומדהים, לא רק בגלל התמונות המדהימות שאנחנו רואים, ועוד נראה כמובן בשבועות הקרובים, אלא גם בשל העובדה שכל המימון של הדבר הזה נעשה בעצם באמצעות גיוס המונים, כן? וזה יותר, אנחנו מדברים על עלות של יותר מיליון שקלים לכל הדבר, לכל הפרויקט היפה הזה. נכון, אז נגעת בסוגיית המימון, וזה לא רק סוגיית המימון, זה בכלל, כשמשהו טוב קורה באוויר, אז עם ישראל מצטרף בהמוניו. ובאמת הרעיון היה לעשות 7 שבועות של חגיגה, וזה גם באמת במימון ובכסף ובמיליון שקלים שגויסו, וגם כשאני צועד לאורך המסע, אתה רואה את הדברים הקטנים של החיבור של האנשים הפשוטים, אם זה כשהיינו באילת והייתי צריך תורן להניף את דגל הדיו, הלכתי שבועיים לפני כן לאיזה מסגריה, מסגר הכי פשוט שיש, והוא בסוף ביום הזה נותן לי... זה כמו הסיפור מאז עם הדיו שנשאר שם בתחנת המשטרה הבריטית. והוא מחליט שהוא נותן את כל התורן הזה בחינם, לא מוכן לקחת שקל, ואתה הולך, ומישהו רואה אותך שחמך, קונה לך קרטיבי מפה, בערב מביא לך שתייה, ובאמת, אנשים מאוד מאוד מתלהבים. אתה אומר החיבור הזה, בין נניח קיבוצניקים, כן, מלב הערבה, לבין תושבים של עיירות הפיתוח, שאולי ב... יום-יום לא נפגשים, אבל הנה בעצם המפגש הגדול והסיפור הציוני הגדול שמתרחש לנגד עינינו כבר 70 שנה. נכון, המפגש הזה קורה כל יום במסע. כל יום במסע זה משהו אחר. יש יום עם חיל השריון, מכינה קדם צבאית, יום עם כפר הנוער על הנגב, עם בדואים, עם דרוזים, קיבוצניקים, עיירות פיתוח, ותיקים, מתנחלים, מה שאתה לא רוצה, יש מלא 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 חיבורים. אגב, אחד החיבורים המעניינים היה בפתיחת המסע, כשהנפנו את דגל הדיו בתמונות שתכף אפשר לראות.
כן, ראינו אותם במהלך השיחה איתך. זה בעצם חיבור של חניכי מכינת חצבה, שהלכו לבתים של לוחמות ולוחמי תש"ח, החתימו אותם בדיו על דגל הדיו המחודש, שמעו את הסיפור שלהם. בעצם גם החיבור הבין-דורי, גם הוא חשוב לנו. זאת אומרת, לקחת את הסיפורים של דור תש"ח, 70 טלאים שחיברנו לדגל אחד, וזה בעצם הסיפור שלנו. אפשר לראות פה בדגל 70 טלאים שמתחברים לסיפור אחד גדול. נתנאל אלינסון, ראש מכינת ערבה חצבה, תודה רבה לך שבאת אלינו הלילה. תודה רבה, בשמחה. תודה.